שנייה לפני שאת פורחת לך, בקבוצים עצמיים באפריקה, אני מוכן, רק עוד מחזור אחד. חבליץ לא יתנו על עזר, מהכיתה הכי משקיעה בפנים. ושי בוקר, שמורה שלנו, אני מרחים מאוד, זה שירה. של מריו ליביו, אבל לא את זה, וזה מטורף. מה, פיזיקאי, לא? מריו ליביו? מה, אלוהים פיזיקאי פה? זה התשובה על הפרעות. מתיקאי. לא, לא, אבל היא ממש רואה שזה חזב. זה רומן. זה כן, זה רומן. זה משהו שזה אמיתי. זה כן, כן. מה, זה מתמטיקה. וואו. שוכרים או משהו במטור. כן. יום. ובלילות שיהיה גשם. לא, נו. לא, נו. מה קשור? מה קשור ריקושי לספרים? לא, אבל הייתה שעה שלך. זה היה טיול כזה. זה כדי לטיול דברים. די. וואו. עכשיו, כן, דברי המורה. אלא אם כן זה מול כזה, מהכל איך אתה מדבר לגי ג'ימי. נכון? לא נשמע טוב. תודה. את לא תמנת הראש לי, תאמין לי. מה? נזרום עם זה. כן, זה טוב להיות עם זה. כן, זה טוב. יעקב, תורידה מצלמה. צריך להגיע ליוטיוב. שיהיה חומר, זה השם על הארץ. מי יהיה יוטיוב? מירה? תביא איתם. שיר, מה זה אז? מה זה שאתם מעולם לא עושים רבה, זה קוראים את השם שלי ביוטיוב. אם אתם מעלים את זה כבר, אז קוראים את זה חומר, תראו את שמי. סבבה? למה? כי אני לא רוצה שם. יעקב, מיכל אמן. אמיר, עם א' או עם עין? עם א', עם א', עם א'. טוב, בסדר. אני מוריד, מוריד, מוריד. סתם, סתם, עכשיו אני...